המותר הכי גדול שלי זה להקצות את הזמן לאימונים. אני מרגישה מבואסת, מרגישה נורא עם עצמי, שלא מצליחה לעשות את האימון ברמה יומיומית כמו שתכננתי, אלא פותחת פעם ב... ומרגישה פספוס. כתבה לי מתאמנת בתגובה למייל ברשימת התפוצה. אז קודם כל, אני כל כך מבינה אותך, ואני אשתף מניסיון האישי הכואב ואמר שזה יכול לקרות לי המון, וזה קרה לי המון. למשל, פתחתי רשת חברתית לשנייה, וזה שתה לי שעות רבות על שטויות, במקום שאני אעשה את הדברים שאני אמורה לעשות, אוקיי? אז גם הפתרונות שאני אציע לך עכשיו הם מתוך הניסיון האישי שלי, שהם עובדים לי, אוקיי? אז הדבר הראשון, לעשות את הדברים החשובים לך לפני שאת עושה כל השאר. למשל, אני עושה את התרגול של הבטן החטובה, התרגול הסודי לבטן החטובה שלי, לפני שאני מתפנה לשאר הדברים במשך היום, אוקיי? לפני שאני עונה לטלפונים, לפני שאני מתחילה את היום העבודה שלי, אוקיי? לפני שאני מתחילה את הדברים האחרים, אני עושה את הדבר החשוב לי ביותר, אוקיי? ודבר שני שאפשר לעשות בווידאו הבא.